עכשיו, טוב, אנחנו בדרכנו, מירי ואני, לקיבוץ קישורית. זה באזור תפן. נסענו מקריית ביאלי לכיוון אקו, ואז הייתה פנייה ימינה. הווייז מראה לנו את הדרך. ראינו בדרך נרקיסים, שדה מאוד גדול, אבל לא צילמתי. כרגע פשוט דרך יפה, הררית, כפי שאתם רואים, ואנחנו מאוד נהנים. ואחרי הצהריים עוד אין לנו תוכנית, אבל מחר יש לנו תוכנית זיכרון יעקב אצל חברה בשם אנג'ן, אחר כך ניסע לפרדס חנה, שם גם אנחנו מוזמנים אצל חברה בשם עדנה. בכל מקום אנחנו נוכל. סך הכל יש לנו סוף שבוע מהנה. ביי יוש.